ברוכים הבאים לשיעור מספר 7 על מזמור ד'. מזמור ד' מאוד דומה למזמור ג', גם מבחינת הסיטואציה והמציאות וגם מבחינת הניסוחים. אנחנו שומעים פה את דוד מוקף ברשעים והוא בוטח בהשם. אבל אם נשווה אותו למזמור ג', אנחנו רואים התקדמות. רואים מעין התעדנות של דוד המלך בהתמודדות שלו עם הרשע ועם המצוקה. נסתכל קודם כל על מבנה המזמור. המזמור בנוי מהפסוק הראשון, הכותרת, ופסוק ב' הוא למעשה מעין תוכן העניינים. בקורי ענני אלוהי צדקי, בצער הרחבת לי, חונני ושמע תפילתי. מצד אחד מצוקה, מצד שני הוא כבר מרגיש את התחושה של הרחבת לי. והמזמור מתאר את המעבר הזה. בחלק הבא, ממזמור ג' עד מזמור זין, אנחנו שומעים אותו מתמודד עם הרשעים. בני איש, עד מה כבודי לכלימה תאבון ריק תבקשו חזב סלע. הוא פונה פה לרשעים ומדבר איתם, למה אתם עושים את זה איתי? למה אתם לא מוכנים ללמוד? ודעו כי יפלא השם חסיד לו. ולמה אתם לא מוכנים להתחנך וללמוד ולהשתפר? הוא פונה לרשעים, הוא לא רק רוצה שיני רשעים שיברת, הוא מתקשר איתם. המפרשים אומרים שבני איש זה רמז לאבשלום והרשעים שהלכו איתו, והחידה אפילו אומר שבני איש בגימטריה זה אבשלום. זה אם כן עוד חלק מהחוויה ממזמור ג' בבוכו מפני אבשלום, אבל עכשיו הוא מדבר, מתבונן על הרשע ומתקשר עם הרשעים. והוא פונה אליהם, ריגזו ואל תחטאו, רצוי שתלמדו להשתפר, לתקן את מעשיכם, זבחו זבחי צדק וביטחו אל השם, תשפרו מעשיכם. בחלק האחרון, מפסוק זין עד תת, הוא אומר, הרבה אמרו לי, אין לך סיכוי, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא ברך ופינק אותי בכל ולבטח תושיבני. אם כן, שלושת החלקים מדברים אחד עם השני, הייתי במצוקה, עזרת לי, אני מתבונן עם הרשעים שהציקו לי, ומנסה אפילו לחנך אותם להגיע לאותה ברכה אליה אני זכיתי להגיע. והנה יש טכניקה ספרותית יפהפייה במזמור. בקוראי ענני אלוהי צדקי, המושג בקוראי וצדקי מההתחלה, מופיעים גם בפסוק ד' וו. שם מופיע השם ישמע בקוראי אליו, זבחו זבחי צדק. הוא מתאר, הוא מיישם אם כן את המושגים עליהם הוא דיבר לעצמו, גם לרשעים אשר מציקים לו. אם לרשעים הוא אומר, אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע, אם הוא מחנך את הרשעים, תירגעו, תתקנו את החטא שלכם, הרי הוא בעצמו דוגמה לכך, אתה נתת השם שמחה בליבי בחלק השלישי, ואני אשכבה ואישן, אני רגוע, הצלת אותי. הוא פונה אליהם וביטחו אל השם, והוא בעצמו מעיד על עצמו, לבטח תושיבני. אם כך, המזמור יש לו איזה סיפור פנימי של התמודדות שלו עם הרשע ואפילו נכונות לתקן את הרשעים, וזה בניגוד למזמור הקודם. ועכשיו אני רוצה להתייחס, אחרי שראינו את המבנה ואת העולם של מזמור ד', לראות איך הוא מתקדם מהמזמור הקודם. ויש מספר מושגים משותפים גם למזמור ג' וגם למזמור ב'. במזמור ג' וד' מופיעים המושגים מה רבו צרי, אבל במזמור הזה רבו הברכות. מעת דגנם ותירושם רבו. שם הוא מדבר על רבים אומרים לנפשי, אין ישועת עלו ואלוהים, ופה הוא אומר, רבים אומרים, מי יראני טוב, וברוך השם יש לי טוב. אם כן, אותם מושגים מקדמים את המשורר במצוקה שלו. במזמור ב' נאמר, אתה השם מגן בעדי, כבודי, וגם פה, בני איש, עד מה כבודי. ועוד מושגים, שכבתי ואישנה, מופיעים פה ושם. אם כך, אנחנו רואים פה תהליך מעניין מאוד של מזמור ד'.
הוא יונק עדיין מהביטחון ומהעוצמה האמונית של המזמור הקודמים, הוא מתמודד, אשר מתוארים במזמור ב', הוא מתמודד עם הרשעים ונלחם איתם. שיני רשעים שיברת. ובמזמור שלנו הוא בא לידי איזה רוגע, לידי איזה ביטחון, והרוגע הזה מאפשר לו לחנך את הרשעים ולהיות שותף איתו באותה רגיעה. בסוף המזמור יש מושגים שמזכירים לנו את ברכת כהנים. נשא עלינו אור פניך השם, בשלום יחדיו אשכבה ואישן, זה נסוכים שלקוחים מברכת כהנים, יאר השם פניו אליך וישם לך שלום. הרוגע הזה מתבטא בברכה של הכהנים במקדש.